שלומי! רגע, אנחנו נמוכים מדי. אני מגיע לתקרה, אני מגיע לתקרה. הכל בסדר, אני פה. לא לדאוג, את בסדר. הכל בסדר, אנחנו פה. יש מעבר בטוח. זה לא המנהרות של החמאס. תיזהרי פה מהפינה הזאת. שלומי, זה המנהרות של החמאס עברת עכשיו. We are coming out. We don't need to stay here at night because the water may become up and we cannot live here. We're getting out. We are happy. We are happy. Oh, we have a good driver. Yay! Now you sing in Thai. Yeah, song. In Thai, okay? Thai. It was enough for me. Let's go back. Song in Thai, please. Tell him to go back. Enough. את רוצה לחזור? מה אמרת לו? כן, שאני רוצה לחזור. זה לא המון גרובים עדיין. לא. איך, הייתי בסיני, ברס מוחמד. שם היו מון גרובים, סוף הדרך, ואיזה עומק של הריף היה שם. זה היה מפחיד, כאילו אתה 30 מטר גובה. Go back. Back to the boat, please. Thank you. You are okay. Why you are not... You want canoe by yourself? No. Why you don't sing a song? Okay. Thai song. Sing. Thai song. Sing. Thank you.
אני אגיד לך מה. כן. במדרגות, לפני שירדתי למטה, אמרה לי קלאודיה, כן, שהיא פעם נפלה מקנות. וזה בדיוק מה שאני הייתי צריכה. אני שאני צריכה אומץ מיוחד כדי לעלות מקנות, היא בדיוק אומרת לי שהיא נפלה פעם מקנות. איזה שלנו את זוכרת? אני חושבת ש... אני לא רואה אנשים שלנו. הברודה שם, מעבר לזה. אולי מאחורה. מסתתרת אולי. כן, מעבר לזאת יש אחת ברודה.